ערב טוב לכולם. היום בעזרת השם אני מתחיל סדרה פסיכולוגיה של המוח, הכל כמובן על פי היהדות, לפי האידיאולוגיה היהודית. הסדרה הזאת היא תהיה חשובה מאוד. מי שישמע לכל הדרשות האלה הוא ילמד הרבה דברים על עצמו, כי אחד הדברים שהיום יש בעולם זה שרוב האנשים אינם מכירים את עצמם. להכיר אדם אחר לפעמים יותר קל מלהכיר את עצמך. רוב האנשים גם לא מדברים עם עצמם. זאת אומרת, יש מין כזה נתק כזה, אני עזוב אותי. הוא יכול לתת ביקורת לכל העולם, אבל לעצמו אין אדם רואה נגעי עצמו. קשה לאדם לראות שבעצם משהו שונא אצל אחרים, הכל יש בו. למשל, גנבים שונאים גנבים. גאוותנים שונאים גאוותנים. קמצנים שונאים קמצנים. לכאורה, איך זה יכול להיות? הרי מין אוהב את מינו, לא? איך קמצן שונא מישהו אחר שהוא קמצן? להפך, הוא צריך להעריך אותו, שנינו באותו ראש. אבל תראו שכל הקמצנים שונאים קמצנים אחרים. ומי שגאוותן, שונא גאוותנים אחרים. לא יכול לסבול אותם. וכל הדברים האלה, השלילים שיש באדם, לא מונעים ממנו לשנוא אחרים שהם כמוהו אפילו פחות גרועים ממנו. אז מה רואים מכאן? שאין אדם רואה נגעי עצמו, לא הכוונה שהוא לא רואה בכלל. בתוך תוכו הוא יודע שהוא גאוותן, יודע שהוא קמצן, יודע שקשה לו לתת, הוא יודע שהוא כעסן, אבל הוא לא רואה את זה במידה הנכונה. ומילא כשאדם לא מזהה את נגעיו, קשה לו מאוד אחר כך להשתפר, כי הוא לא רואה שזה חמור. אנחנו דווקא היום ביום שעשו הערבים 200 שריפות בארץ, לא היה מעולם כזה דבר, מעל 200 שריפות שרפו היום בארץ, חצי מדינה באש עולה. כמה צעקתי בדרשות, במקום שיש חילול שבת, מצויה דלקה, ככה הגמרא אומרת. אש, יש כמה סיבות שמביאות אש, שקדוש ברוך הוא מבעיר את המקום. אחד, זה גילוי עריות, כמו סדום ועמורה, מה שהיה שם. שניים, חילולי שבת. שלוש, אש המחלוקת. כולם רבים עם כולם. מחלוקות, חילונים, דתיים, רבנים עם רבנים, חסידים עם ליטאים, אני יודע, ספרדים עם אשכנזים. כל המחלוקות המטופשות האלה שיש, הם כולם כמובן בעצת היצר הרע, הוא האדריכל השטן. גם כן מביאות אש. אש, אש המחלוקת. אני תמיד אמרתי, המזל שלנו, כמובן שזה הכל בהשגחת השם, אין כזה דבר מזל. שאומרים מזל, הכוונה, מזל של ההשגחה של השם, שהוא מנווט ככה את הדברים. כי אין אצלנו מזלות, ישראל זה מעל המזל. המזל שלנו זה שהערבים לא מנצלים אחוז מהפוטנציאל שיש להם לחסל אותנו. אם היה להם יותר שכל ויותר אחדות, לא היינו יכולים יום שבועיים להחזיק מעמד. אי אפשר להחזיק מעמד נגד 1.8 מיליארד צוני ישראל, שמקיפים אותך מכל הכיוונים, וגם יש להם הרבה כסף. וגם הערבים שיושבים בתוך הארץ, קרוב ל-3 מיליון שגרים, חלק בשטחים, חלק בתוך הארץ. אם חס וחלילה, הם היו פעם אחת קמים, ויכולים לשרוף את כל הארץ. מה, אתה יודע, 3 מיליון הסתובבו ברחובות עם לפידים, לא יודע, ישרפו, וזה, מה תעשה? זה נלך עליך, זה לא שום צבא לא יציל אותך, שום כלום. אין גם איך להילחם בכאלה אנשים. אתה לא יכול לעשות שום דבר, כל מה צריך זה לשים קצת אלכוהול או נפט, לזרוק את זה, וזה נשרף, כל הבניין מתחיל לשרף. לשרוף פחי זבל, לשרוף חורשות. כל הארץ, אתם ראיתם מה קורה, לא יכולים להשתלט על האש. יצטרכו להביא מקרואטיה, מיוון, מקפריסין, מרוסיה, עזרה לכיבוי. לא למדו מהכרמל. שכמעט, מה זה כמעט? איבדו לגמרי שליטה, התחננו לכל מיני מדינות, טורקיה וזה, שיביאו עזרה, לא יכולים. צוות הכיבוי בארץ הוא לא מתאים לאסונות. תגידו לי, אני שואל אתכם שאלה, הרי במלחמה הבאה עם חיזבאללה וחמאס וכל אלה, הם יראו עלינו אלפי טילים, ויהיה הרבה דלקות, ויצטרכו אלפים של קבעים. מה יגידו? יגידו לטורקיה, תשלחו לנו עזרה, הרי הם ישמחו שהחיזבאללה יורה עלינו. מה להם להביא לנו עזרה? מלא, יוון, כפריסין, אולי ישלחו. אבל זה ארדואן, ישמח מאוד אם ישראל תעלה באש. אכפת לו מישראל? שונא ישראל הרי. מי מתבקש? ממצרים? שם יעשו חגיגות. כן? גם מרוסיה,
זה רחוק, עד שיגיעו, זה כמה שעות, עד שיארגנו, עד שיגיעו בטיסה. כבר בכמה שעות המדינה יכולה לעלות באש. בקיצור, רבותיי, תמיד חוזרים לאותה מסקנה, אין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. הכל זה השם, השם עושה את זה, והשם גם יכול לקחת את זה. והשם יעשה רק לפי המעשים שלנו, זהו. ימשיכו לרצוח אנשים, ימשיכו להתעלל ברבנים. ראיתם הרב הראשי לצהל קיבל תפקיד. הבגץ, אויבי ישראל מספר אחד בהיסטוריה זה הבגץ. שופטי הבגץ, ערב רב גמורים, שונא השם, שונא תורה, שונא יהדות. את מי הם לא שונאים? שונאים את הרמב״ם, שונאים את השולחן ערוך, שונאים את הזוהר. שונאים את מורשת ישראל, אוהבים ערבים, אוהבים מחבלים, אוהבים רוצחים, אוהבים הומואים. זה מה שהם אוהבים, אלה הגיבורים שלהם. הבנתם? אלה שופטים בארץ, כמו שכתוב, אנשי לצון. ככה הנביא הגדיר אותם לפני 2500 שנה, המושלים בירושלים. איפה הם יושבים? בירושלים. שמעונה אנשי הלצון, המושלים בירושלים, ככה שם נביא. הרי הגמרא אמרה שלפני ביאת משיח, ישלטו בנו צאצאי הערב רב. הנה רואים שזה מתקיים היום. כל דבר של תורה הם ישר מבטלים. כל דבר שהוא נגד התורה הם ישר מחזקים. כל דבר שנגד עם ישראל הם ישר מחזקים. עכשיו רוצים לפנות את עמונה. יושבים שם יהודים צדיקים, מוסרים נפש על יישוב ארץ ישראל, כמו שהתורה מחייבת. והשונאי ישראל, שופטי הבגץ האלה, השם רשעים ירכב, שם רשעים ירכב, שהשם ירכב את שמם בעזרת השם, את כל הרשעים האלה. אז מה עושים שם? הם רק ראו שעכשיו היהודים קצת הקימו איזה מאחז בארץ ישראל, ישר לפנות, לתת את זה חזרה לערבים. לא למדתם מגוש כתיף? לא למדתם? מה נרצה לנו מזה שנתנו להם והרסו בתי כנסיות ונתנו להם את כל השדות והחורשות והכל? כשיושבים שם חמאסניקים רוצחים ויורים עלינו טילים? עד מתי הטיפשים האלה יחנעו לאויב האכזר הזה ישמעאל? עד מתי? והנה עכשיו, ראש העיר של ירושלים אמר, יש לנו מאות בתים שמועדים להריסה במזרח ירושלים, שערבים בנו על אדמה יהודית. יש לנו רשימה, שיהודים מחזיקים בבעלות על האדמה. אני מבטיח לכם שמעולם הם לא יסכימו, השמאלנים האלה שיהרסו בית אחד שגרים בו ערבים, למרות שזו אדמה יהודית. יהודי כביכול שגר באדמה פלסטינאית, רצים מהר להרוס לו את הבית. בכל מחיר, תוציאו אותם בכוח. הבית אחד של ערבים מעולם לא הרסו. חוץ מרוצחים שעשו פיגועים, שהורסים למשפחה שלהם את הבית, לא הורסים אף בית של אח ערבי שהשתלט בכוח על אדמות ארץ ישראל. תראו בגליל, בנו לעצמם בערים שם, בלי רישיון, כל אחד מרחיב לו את הווילה, בונה חופשי, בלי מיסים, בלי כלום. פוחדים להיכנס לשם בכלל. לא הורסים, איש הישר בעיניו יעשה. אחד בחולון, בת ים, מבנה לעצמו מרפסת, את כל הבית יהרסו לו. אלה בונים לעצמם וילות בגודל של בניינים, מקום המדינה ועד היום, שום דבר. מי פעם, אי פעם נתן להם איזה צו הריסה על איזה חריגה בבנייה, שום דבר. במדינה אחרת היו שוחטים אותם, הם חיים במצרים, המצרים היו שוחטים אותם. שכחו שאנסו להם את הבנות, הירדנים, המצרים, הסורים, אם זה בגולן, אם זה בדרום, שכחו שהם היו תחת חסותם, מה היו עושים להם? באו לארץ, נתנו להם תעודת זהות, הכניסו אותם לאוניברסיטאות, נתנו להם הכל מכל כל, ומה הטובה שלהם? קוראים להשמדת ישראל. עכשיו איזה אחד שלח לי קטע, אני מחזק את ידי נסראללה, שירה הרבה טילים על ישראל, שכל ישראל תישרף, אומר הערבי ברדיו שלנו, שומעים, במדינה נורמלית, הוא היה עוד חי, אחד כזה אחרי דקה. אם זה היה אצל פוטין, שהוא היה מדבר ברדיו, שפוטין והמדינה והממשלה שלו יישרפו, מה היה קורה לו? אחרי דקה, הקג'ב היו נותנים לו כזה ביקור, שהוא וכל המשפחה שלו וכל העם לא היו שוכחים עוד 1,000 שנה. זה הבעיה. נכנעים בפני הרוצחים, האכזריים האלה, הם תופסים כוח. אין מנוס מלתת, להנחית עליהם מכה ניצחת בשיא הכוח, בלי גרם של רחמים. כל המרחם על האכזריים סופו להתאכזר לרחמנים, תדעו, זה כלל.
זה דבר מאוד מעניין, התורה מלמדת אותך, תדע לך, אם אתה ברחמים שלך תבזבז על רוצחים, חלאות אדם, שתצטרך לרחם על הצדיקים, לא תוכל, תתאחזר לצדיקים. אתה חייב לרחם על מישהו ולהתאחזר על מישהו. אם בחרת לרחם על רוצחים, שיבוא לרחם על הצדיקים, אתה תתאחזר אליהם. זה הבגץ. זה ממשלת השמאל. זה כל הערב רב. זהו, זה מה יש. ננסה קצת להבין בסדרה הזאת את הפסיכולוגיה. איך זה יכול להיות שאנשים מגיבים בצורה כזאת, על דברים כל כך ברורים? איך זה יכול להיות שמה שאתה רואה, השני רואה הפוך לגמרי? מה הולך פה? הרי האמת היא כל כך ברורה, והנה אתה רואה שיש לך אנשים שמה שהם לא יראו, הם אף פעם לא חוזרים בעצמם. צריכים לדעת קודם כל איך זה עובד. כשאנחנו שמחו ברת האדם, אז האדם הוא נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. חמישה חלקים. הנפש זה אדם. בתורה כתוב לא תאכלו את אדם, כי אדם הוא הנפש. זאת אומרת, אדם מחבר את הנשמה לתוך הגוף. אדם הוא חצי פיזי, חצי רוחני. מצד אחד הוא נוזל, אז זה חומר, כן? מצד שני, הוא לא לגמרי חומר, בגלל שעובדה שהתורה אומרת שהנפש הוא בדם. זאת אומרת, איך שאדם נשפח מהגוף, גם הנפש יוצאת יחד איתו, כן? ואדם, כידוע לכם, לא נשפח בשנייה. זה תהליך, זה לוקח כמה דקות או כמה שעות. לאט לאט, תלוי בחור. אם יש חור קטן, הוא נוזל לאט. אם יש חור גדול, הוא נוזל בכמויות. חתכו לו את כל הגרון, נגמר הסיפור, הכל נוזל. אבל זה עדיין לוקח כמה שניות, כן? זאת אומרת, הנשמה נודפת החוצה יחד עם אדם. נגיד שיש 5 ליטרים בגוף, כל פעם שיורד עוד ליטר, יורד עוד קצת מהנשמה. עד שהנשמה כמו גז כזה, היא נודפת החוצה. יש מציאות כזאת שאדם הוא מין כזה חצי חי חצי מת. הוא חצי עדיין בעולם הזה, אבל הוא חצי כבר בחלל של האוויר. זאת אומרת, הוא גם בפנים, גם בחוץ. הוא כבר יכול לראות רוחות באוויר, יכול לראות כל מיני מלאכי חבלה. פעם היה לי תלמיד, אבא שלו נפטר בבית. והוא אמר שהם היו בקומה שלישית, ושאבא שלו אולי כמה דקות לפני שהוא לגמרי נפטר, אז הוא היה כבר ממש על ערש דווי, ואבא שלו אמר לו, למה השכנה חנה היא פה? אומר לו, איזה שכנה חנה? אומר, הנה, אני רואה את חנה פה. חנה זו הייתה שכנה מקומה שנייה. אומר לו, אבא, אתה מדמיין, אין עכשיו חנה, היא לא פה, היא למטה, בבית שלה. אומר, לא, אני אומר לך, אני רואה את חנה פה. ככה, בשארית כוחותיו, היה מדבר. טוב, אז הוא אמר, טוב, מסכן, הוא כנראה כבר עומד להיפטר זה, אז הוא כבר לא מרגיש מה הוא מדבר. והנה, אחרי שהוא נפטר, אחרי כמה שעות, התברר ששעה לפני שהוא נפטר, השכנה מלמטה נפטרה. זאת היא החנה הזאת. כבר ראה את הנשמה שלה בחלל האוויר. מובן, זה אני בעצמי, תלמיד שלי סיפר לי. אומר, אבא שלי ראה את השכנה מלמטה, ורק אחרי זה גילינו שהיא נפטרה איזה שעה פלוס לפניו. שהוא כבר ראה אותה, את הנשמה שלה, בחדר. היה אומר, הנה חנה פה. שומעים? אז זה רק דוגמה איך זה עובד. עכשיו, הקדוש ברוך הוא נתן לאדם 5 חלקים. אמרנו, נפש זה אדם, הוא מדביק את הנשמה לתוך הגוף. אחר כך זה הרוח. רוח, מה זה רוח? באוניברסיטה יש חוג למדעי הרוח. מה זה רוח? אינטליגנציה, חוכמה, מה שאתה לומד. כל מה שתלמד, פילוסופיה, היסטוריה, כל הדברים האלה, כל מידע שאתה לומד, אדם לומד ומשכיל, קוראים לזה רוח. מה זה נשמה? זה החלק אלוה ממעל. וייצר השם אלוקים את האדם, עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהיה האדם לנפש חיה. זאת אומרת, הנשמה שהשם נפח בנחיריים של האדם הראשון, זה כמו מין אנרגיה אלוקית מתוך עצמו, שהיא מחיית האדם, לכן הנשמה היא נצחית, אין לה מוות, כי זה חלק אלוה ממעל. והגמרא מסבירה, מאן דנפח מדלקה נפח, זה שנפח, נפח מתוך עצמו. זאת אומרת, חלק מתוך השם התעבר בנשמה של אדם הראשון. ועכשיו שהנשמה הזאת מתפצלת למיליוני גופות, תמיד יש את הניצוץ הזה שמחיה אותה, שזה חלק אלוה ממעל. הנשמה היא יצירה בפני עצמה, לא לטעות, שם יצר את הנשמה. אבל החיות שלה, מה שעושה אותה נצחי,
עם כוחות אלוקיים, זה החלק אלוה ממעל שהשם עיבר בתוך הנשמה. כמו שאתה עושה סלט, אתה מכניס לזה משהו ומערבב, משהו שנותן לו את הטעם או את החיות, או את הטריות וכולי, אז ככה השם עשה. אז זה הנשמה. ויש עוד שני חלקים שלא הרבה אנשים זוכים אליהם. זה מה שנקרא באנגלית אורה, העילה של האדם, האור המקיף לפי הקבלה. זה נקרא חיה יחידה. זה לצדיקים גדולים, לאנשים קדושים וכו'. היום אתם יודעים, יש תוכנת מחשב ומצלמה מיוחדת שיכולים לראות את האדם ורואים על כל הגוף שלו כתמים בצבעים מסוימים. סגול, לבן, אדום, כחול, כל מיני צבעים. יש צבעים שליליים, יש צבעים חיוביים. למשל, סגול כה זה צבע חזק, לבן זה טוב, אבל אדום והצבעים האלה זה פחות טוב. וראו, עושים ניסויים מדעיים לכל דבר. עשו ניסויים למשל הרב מרדכי אליהו, שהוא שם על עצמו תפילין, איך זה משנה את כל הצבע של העילה מסביב. אמרו לו, תעשה ייחודים בקבלה במוח, כל הצבע משתנה בזמן שהוא עושה ייחודים. זאת אומרת, רואים את האור המקיף של האדם, יש צבעים שליליים, צבעים חיוביים, לפי המחשבה, לפי הדיבור ולפי המעשים. פלא פלאים, יש אנשים שמוקפים באור שלילי, יש אנשים שמוקפים באור חיובי, אור לבן מאוד גדול, זה מראה שהם אנשים צדיקים, רוחניים, עשו בדיקה עם אישה עם פאה, או אישה עם כיסוי ראש, אז האישה עם כיסוי ראש, היה לה אור הרבה יותר חיובי מאישה עם פאה, כל מיני דברים כאלה, שיש לזה ביוטיוב את הסרט הזה, העילה של האדם. זאת אומרת, רואים היום כבר דברים שהקבלה דיברה עליהם לפני 2000 שנה, היום כבר יש לנו אמצעים טכנולוגיים להוכיח מבחינה מדעית. עכשיו שימו לב, הרוח של האדם, כל האינפורמציה שלו, כל מה שהוא למד ויודע מחייו, לא רק מהגלגול הזה, אלא מכל הגלגולים הקודמים, הכל מוקלט בתוך הנשמה. גם מבחינת אודיו, שכל מה ששמעת אי פעם בכל הגלגולים שלך, אפילו הצפצוף הכי קטן, אפילו אלפי צפצופים של ציפורים בבוקר, אלפים, כל שנייה, הכל מוקלט לפי סדר. בדיוק כמו בווידאו. יש לך גם תמונה מוקלטת, וגם את הרעש מוקלט. איפה זה? התשובה, הקדוש ברוך הוא חילק את האדם לשני קטגוריות. יש מודע ויש תת מודע. יש את המודע, שאתה פוגש אנשים, מדבר איתם, שיחה, ואתה שם לב אליהם, אתה מדבר עם בן אדם, אז אתה מסתכל עליו, בוחן אותו, את הבגדים שלו, את המפתע שלו, את הצורה שלו, את איך הוא זז, מה הוא אומר, מה הוא מסמן. זאת אומרת, זה אתה במודע. אתה לא שם לב לאלפי אנשים שהולכים ברחוב עכשיו, הם לא מעניינים אותך. האדם הזה, זה עכשיו נכנס לך ישר למודע, כי אתה מדבר איתו ישירות. כל מה שמסביב, עצים, קבלים של חשמל, רכבות, צפצופים, לכלוך על הרצפה, כל מה שיש מסביבך, אחד צועק מקומה חמישית, יש לך איזה רעש מאיזה בניין שם שבונים שם, אתה לא שם לב לפרטים האלה בכלל, זה לא מעניין אותך, אתה לא מתעניין בזה בכלל, אלא הנשמה שלך באופן טבעי מקליטה את הכל. נו, אז איפה זה? התשובה היא, הכל אוטומטית מוקלט. אבל כיוון שלא צריכים את זה, זה נשמר הכל בזיכרון. אם תצטרך את זה, הזיכרון ישלוף את זה למודע. באופן טבעי, אתה לא צריך לחוץ על כפתורים כמו במחשב. מחשב זה יכול להיות בסטורג'. אתה צריך לחפש את זה באחד התיקיות ולהוציא את זה על המסך. פה המוח כבר מנווט לבד. הוא יודע משהו שאתה צריך, אתה צריך להיזכר, אז אתה מאמץ את הזיכרון, הוא שולף אותו. הוא מוציא לך אותו ויש לך עכשיו את האינפורמציה על מגש. מה קורה אם האדם רוצה ללכת לארכיון ולבדוק על דברים שקרו לו בעבר, שהוא לא זוכר אותם מבחינת המודע? מצאו לזה שיטה, הפרפסיכולוגים, על ידי היפנות. אפשר להפנט בן אדם, היפנוזה. מהפנטים בן אדם, על ידי שנותנים לו להסתכל על איזה נקודה בקיר, במשך כמה דקות, אומרים לו תנשום עמוק, תרפה, אל תחשוב על כלום, רק תתרכז בנקודה הזאת, לאט האדם הזה, האדם הזה נכנס למוד של תרדמת. זה נקרא, הוא עכשיו נכנס לתת מודע. באנגלית זה נקרא subconscious. Conscious and subconscious, ככה זה נקרא. הוא עכשיו בתוך התת מודע. מרגע זה והלאה, אתה לא מדבר אל המודע שלו,
אתה מדבר ישירות לתת מודע שלו, זאת אומרת אתה מדבר עם הנשמה כאילו כביכול שהיא מנותקת מהגוף. דברים שלא תוכל לשמוע ממנו במודע, הכל עכשיו תקבל על מגש דרך התת מודע שלו. אתה נכנס ומוציא משם את האינפורמציה. זה נקרא בשפה מדעית רגרסיה. מה זה רגרסיה? שלוקחים אדם, כמו שלוחצים בווידאו רימיינד, וזה מעביר את כל הסרט אחורה, אתה חוזר אחורה לכל החיים שלו, ליום מסוים, לשעה מסוימת, ואתה יכול לצפות בזה ולשמוע את כל הפרטים כאילו שזה בשידור ישיר. למשל, שהאדם תחת היפנוזה, עכשיו הוא ככה רדום, אתה אומר לו, בוא נלך 20 שנה אחורה ביום של הבר מצווה שלך. ספר לי עכשיו מה קורה בשעה 8 בערב. אז הוא מספר, אני עוד מעט מדליק נרות. הוא מדבר איתך בשידור ישיר עכשיו. הוא עכשיו בן 33, הוא אומר לו, בוא נלך 20 שנה אחורה ללילה של הבר מצווה שלך. הוא מתאר לך באיזה אולם זה, והאורחים, ודוד משה, ודוד השרה. הכל הוא מתאר לך כאילו שזה עכשיו קורה. הנה, דוד שלי עכשיו מגיע, הוא עומד לקרוא לי, אני מתרגש, הכנתי דרשה. כאילו שהוא בן אדם 33, הוא מדבר איתך בקול של ילד בן 13. כאילו עכשיו הוא נמצא שם. כמו שזה היה בסרט של החיים שלו. עכשיו אתה יכול להחזיר אותו עוד 10 שנים אחורה. עכשיו הוא בגיל 3. פתאום הוא מדבר כמו תינוק, ילד בן 3. בוכה, צוחק, משתולל, קופץ על השטיח. בן אדם בן 33, החזרת אותו 30 שנה אחורה, הוא זוכה לך על השטיח במשרד של הפרפסיכולוג. עכשיו אתה אומר לו, בוא נלך עוד 20 שנה אחורה. איך? הרי הוא בן 3. איך אפשר עכשיו לקחת אותו עוד 20 שנה אחורה? פתאום אתה רואה דממה, הוא לא מדבר כלום. שקט. תגיד לי, איפה אתה בתאריך שנת 1970? דממה. למה? הנשמה לא הייתה בתוך גוף. היא הייתה בשמיים. אין בזמן הזה הקלטות. אין כלום. עכשיו אתה אומר לו, בוא נלך עוד 20 שנה אחורה. 1950. אתה נותן לו תאריך ושעה. איפה אתה? פתאום הוא מתחיל לדבר עוד פעם. אלא שהפעם הוא מדבר בשפה אחרת. עד עכשיו דיבר איתך עברית, עכשיו מדבר איתך רומנית. איפה אתה? בוקרסט. מה אתה עושה? אני קומוניסט. אני ככה, אני עובד פה, אני עובד שם. מכין לעצמי קבב רומני. הכל בשידור ישיר. בשפה שעכשיו הוא לא מכיר בכלל. עוד מה, תאיר אותו ותראה לו את הוידאו, הוא לא יבין מה הוא אומר. הוא מדבר עכשיו רומנית בכלל, במפתח רומני כבד. מה השם שלך? אומר את השם שלך. הבטחה, הבטגר, ילדים, אישה, הכל הוא מספר. אחר כך אתה יכול להעביר אותו עוד 100 שנה אחורה. פתאום הוא מדבר בשפה אחרת בקול של אישה. פתאום מדבר לך פרסית עכשיו. מה שמך? איפה את גרה? בטהרן? זאת אומרת, אפשר להעביר את האדם, כבר ברגרסיה העבירו אדם אחד 9 גלגולים. הגיעו אותו עד שנת 1100, שהוא היה חי ביורק, במקום של אירים ואנגלים. דברים מדהימים. מה רואים מכאן? כל צפצוף שהיה בתקופות חייך, הכל מוקלט. כל צעקה, כל דיבור, כל תמונה, ולא רק מה שהיה מקדימה, אלא 360 מעלות מסביבך, הכל מוקלט. מדהים. כשאתה בתוך מודע, אתה יכול רק לראות ולצלם רק מה שמקדימה. אתה לא יכול לראות מה שמאחורה, אתה צריך להסתובב. כשהנשמה יוצאת מהגוף, היא מקליטה את כל מה שיש מסביב, מכל הכיוונים, בלי הגבלה. שמאפנטים בן אדם, הוא אפילו יכול להגיד מה היה מאחורה. למשל, אישה אחת חטפו לה איזה תיק, היא הייתה עומדת זקנה בתחנת אוטובוס, הקימו אותה וזה, בא מישהו עם אופנוע, חטף לה את התיק וברח. אז המשטרה באה, היא לא יכולה הייתה להגיד שום דבר. לא יודעת מי חטף, שמעתי אופנוע, נפלתי, משכו לי את התיק, נפלתי על הרצפה, עד שהקימו אותי וברח. לקחו אותה לתחנת המשטרה, הביאו מאפנט, המאפנט יפנט אותה, בתוך כדי ההיפנות היא אמרה את מספר הלוחית של המנוע, של האופנוע, את המודל שלו, את האנשים, היא תיארה אותם, אחד ישב קדימה, אחד מאחורה, הכל, איפה הוא פנה, הכל מאיפה הוא בא, מאיזה רחוב הוא הגיע, זה הכל מהתת מודע. זאת אומרת, במודע היא לא יכלה להגיד שום דבר, היא לא ראתה את האופנוע כלום, היא הייתה עומדת ככה, חטפו לה את זה, היא נפלה על הרצפה, עד שהקימו אותה, הוא כבר ברח. אמרו לה, מה ראי? כלום, רק שמעתי אופנוע, זהו.
כלום היא לא יכולה להגיד. עכשיו שדיברו אל התת מודע שלה, היא נתנה את כל הפרטים, תוך רבע שעה עצרו אותם. בארץ משתמשים הרבה בהיפנוזה השוטרים, בחקירות ודברים כאלה. יש מהפנטים מקצועיים. אני הייתי פעם בדרשה באש התורה בקנדה, הדרשה שלי, היו שם איזה 600 איש, והזמין המארגן מהפנט, גוי, מהפנט, מקצועי. אמר לי, כיוון שאתה מדבר על הנושאים האלה בנושא הזה, בדקתי, יש איזה אחד מהפנט מקצועי, נקרא לו, שידגים. תוך כדי ההיפנוזה היה שם איזה תימני אחד, מבוגר, הוא אמר לו, אני עכשיו יפנט אותך, נתן לו ככה מכה על הכתל, לא יודע, אמר לו, תסתכל על זה כמה שניות, הכניס אותו לתרדמת, אמר לו שאני אקל לך על הכתף, תתעורר. זאת אומרת, הוא כבר אומר לך, לפני שהוא מכניס אותך לתרדמת, איך הוא יוציא אותך מהתרדמת. אחר כך אתה יכול להישאר בתרדמת הזאת כל החיים שלך. זה מסוכן. יכולים להכניס אדם למצב של היפנוזה, והוא נשאר בתת מודע, זהו זה, הוא לא חוזר למודע. לכן לפני זה הוא צריך להגיד לו, כשאני אגיד את המילה כך וכך, או שאני אקל לך, או שאני אתן לך מכה על המצח, אתה חוזר למודע. זאת אומרת, זה גם כן מוקלט בתוך התת מודע. הבנתם מה קורה פה עכשיו? הוא מתכנת לו את התת מודע עוד לפני שהוא מכניס אותו לזה. ואז ככה הוא גם מוציא אותו, על אלו שאומרים את המילה הזאת. ואז מה יצא מפה? רואים שהקדוש ברוך הוא תכנת את האדם בצורה כזאת, שפרט אחד שקרה בכל תקופות חייו לא נעלם ממנו. לכן התורה אומרת, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. כל זה התורה מזהירה, גם אם תחזור בתשובה ותוכל לתקן את העבירות שעשית, ותוכל לתקן את המחשבות הזרות וכל העניינים של הפריצות והדברים שאסור לראות, גם אם תתקן את כל זה, תזכור דבר אחד, שהכל מוקלט בנשמה. למחוק את זה משם אי אפשר. לכן אדם צריך לחשוב מיליון פעמים לפני שהוא נופל בראיות אסורות, כי מה שאתה כבר רואה, זהו זה, זה נקלט לנצח בנשמה. בושה נוראית, אדם עולה לעולם הבא, יש לו כאלה דברים מתונפים בנשמה, אפילו שהוא נהיה צדיק גדול, עם זקן ופאות ובגמרה 20 שנה, הכל מוקלט אצלו. אם עכשיו ייקחו את החסיד הצדיק הזה, שנהיה בעל תשובה מספר אחד בעולם, ויפנטו אותו, זה יחזור הכל, הוא יסתער את כל הסרטים המלוכלכים שראה בזמן שהחילוני, את כל העבירות שעשה, הכל בפרטי פרטים. הכל מוקלט. גם דברים שבמודע הוא כבר מזמן שכח, נגיד שהוא בן 60 כבר, הוא כבר 40 שנה בעל תשובה, ועכשיו הוא צריך להיזכר בחטא שהוא עשה בגיל 15, הוא כבר לא זוכר כלום. לא זוכר מי הייתה הבחורה, לא זוכר מה, לא זוכר איזה סרט, כלום. עכשיו שתאפנט אותו, כל פרט הוא יגיד לך בסרט. כל מה, כל מילה שנאמרה, כל מעשה, כל תיעוב שראה, הכל מוקלט לנצח. עכשיו אנחנו מתחילים להבין קצת את מסתרי המוח האנושי. כמובן שלמרות שנעשה כאן סדרה מאוד מעניינת, וזה יסביר לנו הרבה על עצמנו, עדיין לא נסגור אחוז אחד מהעומק של המחשבה ושל התת מודע ושל כל הסודות שהקדוש ברוך הוא עשה באדם. אבל לפחות נבין את הבסיס, זה יעזור לנו מאוד. למשל, ידוע היום, היום הפסיכולוגים כבר כולם יודעים, שדברים שהאדם עושה עכשיו, הם תוצאה של כל מיני דברים שקרו לו בעבר. טראומות, למשל. אתה יכול לראות בחורה, היא בגיל 18-19, מציעים לה כבר לצאת לשידוכים, היא לא רוצה שום מגע עם גבר. היא לא רוצה לצאת לשידוכים, יש לה פחד מגברים. או שגם אם היא הולכת לפגישות, אף פגישה לא מצליחה. שום דבר ישר לא רוצה. היא בעצמה לא יודעת למה. שואלים אותה למה, היא לא יודעת. היא לא יכולה להסביר למה. ואז מתחילים לחקור אותה, ופתאום מתברר שהיא הייתה בת 3-4, איזה קרוב משפחה מתואב, עשה בה מעשים מגונים או משהו כזה, והכניס לה צלקת בנפש, שהיא מזה פיתחה פחד למגע עם גבר. היא אפילו לא יודעת שזה בגלל זה. היא לא זוכרת כלום, היא הייתה נגיד בת 2-3. היא בכלל לא זוכרת שזה בגלל זה. רק הפסיכולוג יוכל להוציא את זה ממנה. זה דברים מדהימים. אותו דבר לגבי ילדים, גברים. או איזה פעולה שקרתה בילדותם יכולה לגרום להם להיות רוצח סדרתי. כל הרוצחים הסדרתיים זה שריטה בנפש. זה משהו שהשתבש אצלם בנפש.
זה לא באמת שמישהו יצבן אותם שהוא עכשיו הולך להרוג אותו. יש שני סוגי רוצחים. יש רוצח שהורג מישהו כיוון שהוא שונא אותו. נגיד, שונא בגלל גזע, בגלל דת, או בגלל דבר שהוא עשה לו, שגנב לו כסף, לקח לו את אשתו, כל מיני דברים כאלה. זה נקמות. זה כעס שגורם לאדם ללכת ולהגיב. כל אדם גם מגיב אחרת לטראומות. אבל יש רוצחים שהולכים והורגים מהסיבות שמניתי. אבל יש רוצחים שהם רוצחים בלי שום סיבה אישית. Nothing personal. הם חייבים לרצוח נשים מגיל 25 עד גיל 30, נראות ככה בצורה כזאת, עם שיער בלונדיני, עם כאלה עיניים. אם יראו עכשיו שחורה, עם שיער שחור, הם לא ייגעו בה. אם יראו גבר עכשיו, הם לא ייגעו בו. הם חייבים דווקא את הסוג הזה לרצוח. ואז בונים פרופיל על האנשים האלה. למה הם דווקא מתבייתים על כאלה סוגים של בחורות? ואז מתחילים לברר, ואז רואים שהייתה לו איזה בייביסיטר שנראתה בדיוק כזה, והיא עשתה בו כל מיני מעשים וכל מיני דברים שהוא היה קטן, אינתה אותו כל מיני, וזה נהיה לו איזה שריטה בנפש, והיא גורמת לו עכשיו לדחף שזה מרגיע אותו. דברים שהם מאוד עמוקים ולא מובנים. קשה מאוד להבין מאיפה זה בא. אז רואים כאן שזה לא רק מהחיים האלה, אפילו לפעמים זה מגלגול שעבר. למשל, אישה אחת שהייתה אוכלת בלי הפסקה, כבר הגיעה למאות קילו המשקל שלה. כבר הייתה על סף מוות. אי אפשר לאכול, לאכול, תמת בסוף. לא יודעים מה לעשות. אי אפשר לסגור לה את הפה, היא לא יכולה להפסיק שנייה. עכשיו הגיעה אכלה עוד פעם, היא חייבת מהר מהר לאכול. כבר אי אפשר. כמובן חייה לא חיים, ואלה שמסביבה אין להם חיים. בסוף התברר שאין ברירה אחרת, חייבים לעשות לה טיפול בהיפנוזה, התחילו להפנט אותה. הלכו לתקופת הילדות, נגיד עד גיל 6 היא לא זוכרת, אבל מגיל 6 ועלה היא זוכרת, אז לא קרה לה כלום. אז מגיל 6 ומטה התחילו לבדוק, ביום זה וזה, מה קרה, איפה היית, לא, עוד יום, עוד יום, עוד יום, ככה התחילו לבדוק, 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 עד שהגיעו לגיל 0, אין שום דבר. בואו נלך עוד יום אחורה, לפני שנולדת, עוד יום, עוד יום, עוד יום, עוד יום, פתאום התחילה לדבר כאישה אחרת בגוף אחר. זאת אותה נשמה, רק היא הייתה בגוף אחר. ואז התחילו לברר, כמובן שזה לקח הרבה הרבה זמן כל הטיפולים האלה, ובסוף הגיעו ומצאו מה הסיבה שהיא אוכלת בלי הפסקה. היא הייתה בחיים הקודמים שלה באונייה, האונייה הייתה בלב ים, בדור הקודם, לא היה כמו היום, חשמל ודברים כאלה שיש. היא הייתה בלב ים, והאונייה פגעה בסלע או באיזה קרחון, ומים נכנסו, נהיה סדק באונייה, מים נכנסו, מילאו את כל המרטפים עם הסקיות קמח, כל האוכל, לחמים, כל מה שהיה להם, הכל נרטב במים מלוכים, והם בסוף כולם גברו למוות בלב ים. היא מתה מרעב. אכן, שימו לב, היא מתה מרעב. הקדוש ברוך הוא שלח אותה חזרה לעולם, את אותה נשמה, ויש בתוך הנשמה הזאת צלקת נצחית. שהיא נמצאת בתוכה, שיש לה פחד מלמות עוד פעם, יש לה טראומה, יש לה פחד מלמות עוד פעם ברעב, לכן יש לה דחף כזה, כאילו יש מין קלקול במערכת, כמו שריטה בתקליט, מישהו זוכר את התקליטים? זה היה נתקע על איזה מילה 500 פעם, חוזר טיפה אחורה עוד פעם את המילה, תקליט זהו, שרות, ככה נתקעה הנשמה שלה, במצב שהיא בחרדה למות מרעב, איך מתקנים את זה עכשיו? מה זהו, זה תמות, אין פתרון. מצאנו מה הפתרון. מצאנו מה הסיבה, איך נמצא פתרון. משכתבים מחדש את ההיסטוריה שלה. מגיעים לאותו יום, ועכשיו לא לשכוח, היא רדומה בכלל. היא עוד מעט תתעורר, היא בכלל לא תדע שדיברת איתה על החיים הקודמים. אם תשאל אותה עכשיו, היא לא תדע בכלל שהיא מתה מרעב. היא לא תדע, זה רק מתוך התת מודע הוצאת. עכשיו שאתה כבר בתוך התת מודע שלה, ואתה רואה שהיא בלחץ, היא מתארת בהיסטריה, איך עכשיו הם עומדים כולם למות, ואין כבר אוכל, ואין מה לשתות. צריכים ללכת אחורה לפני שהאונייה פגעה בסלע, ואז שהיא אומרת, תראו, אנחנו עומדים לפגוע בסלע, אנחנו עומדים לפגוע בסלע. להגיד לה, לא, תירגעי, תירגעי, זה מה פתאום, זה לא, אנחנו, הנה, אנחנו עכשיו פונים ימינה, לא נפגע בסלע. תירגעי, הנה, הנה, את רואה, עברנו, עברנו, תירגעי, עברנו את הסלע. מכניסים לה אינפורמציה חדשה עכשיו. לא פגענו בסלע, ברוך השם, הכל נסתדר, יש לנו אוכל, הנה אנחנו עוד יומיים מגיעים לחוף. לא, בחלגול שעבר היא מתה, אבל עכשיו זה ייעלם לה מהזיכרון.
מה הפירוש? כתבת לה מחדש, זה כמו שנכנסת עכשיו לחקירה משטרתית, שיש להם 30 שנה של מעקבים, ויום מסוים יש משהו שמפליל אותך. אתה לא צריך לשנות את כל החקירה. תספיק שאתה הולך לאותו יום, ואתה מוחק קטע מהחקירה, ושם במקומו קטע אחר. עכשיו מישהו שיבוא ללמוד עליך, הוא לומד הכל אותו דבר. רק באותו יום שהרגת מישהו, שם כתוב שירית ופספסת. שינה פרט אחד. אז כל התוכנית עכשיו היא שונה לגמרי. כבר אתה לא רוצח. זה... ברגע שעכשיו עשו לה את זה, שהיא מתעוררת חזרה, אין לה יותר את הטראומה הזאת. תיקנת, זה דבר מדהים. אתה הולך ומתקן את זה רטרואקטיב. בצורה רטרואקטיבית. זה דברים עמוקים מאוד. זה היום רק עולם הפסיכולוגיה מתחיל להבין את הדברים. אצלנו, ברוך השם ביהדות, תמיד ידענו את זה. תמיד ידענו שהכל נשאר בנפש, והכל זה, זה כבר עניין של גלגולים, והמעשים של האדם בגלגול הזה, זה הכל תוצאה של החיים הקודמים. זה כתוב בארי הקדוש, בזוהר, אצל הרבה מקובלים. היום העולם מתחיל להבין. היום כבר יודעים שיש גלגולים, היום כבר יודעים שיש היפנוזה, ואנשים, יש רגרסיה, אנשים מדברים בשפות קודמות. היום גם יש אנשים בעולם שהם מתועדים, שהם זוכרים את הגלגול שעבר שלהם בלי היפנוזה. זה דבר מעניין מאוד, יש כאלה, על כל כמה מיליוני אנשים, יש איזה אחד או אחת שזוכרים את החיים הקודמים שלהם, גם בלי שיפנטו אותם. בארץ יש הרבה דרוזים כאלה. אתם יודעים, הדרוזים הם צאצאים של יתרו, חותן משה, אבא של ציפורה. עשו עכשיו בדיקת DNA לפני בערך שבוע, בכל הגויים בעולם, הדרוזים יש להם את הקרבה הגנטית הכי קרובה ליהודים. מכל הגויים בכל העולם, מכל העמים, הדרוזים הכי קרובים ליהודים. זה גם מסביר למה יש ביניהם יחסים יחסית מאוד נחמדים, הם הולכים לצבא, הם לא בוגדים במדינה, הם אנשים טובים ברובם, יש להם גם ערכים טובים וכו', זאת אומרת הם לא ערבים. מה? לא, אני לא אמרתי שהם יהודים, אמרתי שיש להם קרבה גנטית דרך יתרו, הם צאצאים של יתרו. וציפורה היא בת של יתרו, והילדים של משה הם ילדים של ציפורה. הם לא יהודים. לא, יכול להיות שהם הילדים של יתרו, יתרו הלך להתגייר, נכון? אבל הם ילדים שהוא הוליד בחייו, הם היו סתם גויים. הם קשורים לזה, לציפורה וכו'. אתה אומר שציפורה ומשה ואז הם כאילו... יש לציפורה, יש את אותו DNA כמו של האחים שלה. אבל היא יהודיה התגיירה, ואז היא הולידה ילדים יהודים, והם לא התגיירו, והם הולידו ילדים גויים. אבל מבחינה גנטית, יש גנים זהים, כן? למשל, יש הרבה גויים עם גנים יהודיים. למה? היה להם סבא של סבא של סבא היה יהודי. זה לא אומר שהם יהודים. אמא שלהם גויה, גמרנו, הם גויים. יש גויים עם גנים של יהודים, ויש יהודים עם גנים של גויים. הבנתם מה אני מסביר? למשל, אמא שלו יהודיה, כן. סבתא שלו יהודיה, כן. אבל אולי סבא של סבא של סבא שלו היה גוי. נכנס בו גנים של גויים, אבל הוא יהודי למהדרין. נשמה יהודית. זאת אומרת, גנים ו-DNA לא מעיד אם אתה יהודי או לא, כמו שהרבה טיפשים חושבים. הולכים משלמים $1,000 ל-DNA, כל מיני גויים, שולחים לי את התוצאות. הנה, אני מצאצאי האנוסים. מה זה עוזר? אתה עדיין גוי. 500 שנה עבר, התחתנו, כולם התחתנו עם כולם, על אנשים שהם שני דורות באו מרוסיה לא יודעים אם הם יהודים או לא. הם בעצמם לא יודעים. יהודים מהודו לא בטוחים אם הם יהודים או לא. על אתיופים חלק מהם יש ספק. לא על כולם, כי חלק התבוללו, חלק לא. רוב האתיופים יש להם מסורת שהם יודעים שהם יהודים. בכל מקרה גירו אותם מספק, כן? יש הרבה עדות שלא יודעים עליהם, כי אין רקורד. אין, לא היה מעקב מי התגייר, מי לא, מי התבולל, מי... וכו'. אפילו על קדאפי, אימח שימו, יש עכשיו איזה שמוע שהוא בכלל היה יהודי, שאימא שלו יהודיה, התחתנה עם איזה מוסלמי, נולד לה המפלצת הזה, קדאפי, ויש לו דודה בנתניה. אני במו עיניי ראיתי את הדודה שלו, באה לטלוויזיה, מישהו שלח לי קטע רעיון שהיא מתראיינת והיא מספרת שהיא ואחותה היו ילדות, אחותה התחתנה עם ערבי, מוסלמי, מלוב, טריפוליטנים הם היו, טריפולי, ו... ובעצם יוצא שאם זה נכון הסיפור שהיא מספרת האישה הזאת, אז בעצם המפלצת הזאת היה יהודי, שגדל כמוסלבי, וכל הרצח שהכניסו לו מאז שהוא ילד, והוא נהיה מה שנהיה, כן. דבר אחד בטוח, טיפש הוא לא היה. אם תשמעו כמה מהנאומים שלו,
היה לו ערמומיות. הוא אמר פעם לערבים, אני לא מבין למה אתם צריכים טרור ומלחמות. כל מה שעליכם לעשות זה רק להתרבות. ונקבוש את כל העולם תוך שני דורות. בלי לראות עירייה אחת. זאת אומרת, רואים שהיה לו חשיבה לא של איזה פלח מטומטם. כן? היה לו שכל, לא היה טיפש. כן? אבל היה מפלצת. גידלו אותך כמפלצת, זה מה שיצא, זהו, אין מה לעשות, כן? טוב, רק ממש לפני שמסיימים, אז תזכרו מה אני אומר. הפעולות שלך היום, אם תבין או לא תבין, אם תרצה או לא תרצה, הן כולם מושפעות על העבר שלך. מה שעברת בילדותך, דברים ששמעת, דברים שראית, לכן היום למשל, מאוד מאוד מסוכן להראות לילדים סרטים מצוירים. סרטים של מבוגרים ודאי אסור להראות להם, אתה רוצח אותם בדם קר. אבל יש הרבה הורים דתיים שחושבים, יהיה לי שקט קצת, אני אראה להם סרטים מצוירים בטלוויזיה. סרטים מצוירים של חילונים. נו, מה מסוכן בסרטים מצוירים? הכל. זה מאפוות לו את כל החשיבה לכל החיים. למשל, כשאנחנו היינו ילדים, אחד הדברים שהרס לנו את העתיד זה פופאי. אני לא יודע אם אתם בכלל יודעים, אתם צעירים. אתם יודעים מה זה פופאי? פופאי דה סיילר מן, פופאי המלאך. הייתה לו איזו אישה דחליל כזאת, קראו לה אליב, והיה איזה שמן אחד עם זקן, בריון יעני, זה שמכניס אגרופים, בלוטו קראו לו, בלוטו, לא יודע איך השם שלו היה. כשהיינו ילדים, כל היום שוטפים לנו את המוח בארץ עם הסדרה הזאת, פופאי. מה היה בפופאי הזה? זה בעצם היה פרסומת לספיניץ', לטרד. זאת אומרת, הבריון הזה היה מכניס לו כל הזמן אגרופים, גונב לו את אשתו וכו', עד שהוא היה אוכל מהפחית של הטרד, טעם, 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 פתאום נהיה לו שרירים, והיה הולך, מכניס לו להוא אגרופים, הורג אותו ולוקח מציל את אשתו. ככה כל פעם אותו דבר, רק בווריאציות שונות. מה כל כך נורא בסרט הזה? בואו תראו איזה חורבן זה עושה לילד. קודם כל, מגיל קטן, מכניסים לו שמי שנותן אגרופים, מנצח. החיים זה הכל אלימות, אגרופים. הוא כבר לומד, בשביל להסתדר בחיים צריך לדעת להכניס אגרופים. זה הדרך. הנה תראה איזה בריון, אז אני גם כן יהיה בריון, אני אשלוט על כולם, אני אכניס להם אגרופים וכו'. זה מלמד גם על שקרים, יש להם כל מיני טריקים, שקרים, זה מלמד כל מיני פנטזיות גם. גם כן דברים לא צנועים בינו לבין אשתו, אפילו שזה סדרה של ילדים, אצל החילונים, אין רגישות לצניעות כמו אצל החרדים. גם חילונים לא רוצים שהילדים שלהם יראו סרטים ממש מלוכלכים. אבל אם הילד שלו בגיל 11 יראה איזה בחור מנשק בחורה בטלוויזיה באיזה סדרה, הוא לא עושה מזה ביג דיל. אז חרדי זה סוף העולם אם קרה כסדר. הוא שב שבוע יפקה, כן? הרסתי את הילד במו ידיי, כן? אבל אצלם, סף הרגישות הוא לא כל כך סנסיטיב, לא כל כך רגיש כמו אצל החרדים. למרות שבימינו הכל כבר נחרב כבר, הכל נהרס עם האינטרנט ועם כל מה שיש היום. כבר כולם מדרדרים לשאול תחתית. אבל לפחות עדיין יש הבדלים, לפחות, כן? אפשר להתנחם בזה, כן? בכל אופן, רואים שדברים שראית בעבר, למשל שהיינו ילדים, לקחו אותנו הרבה לראות ברוסלי. ברוסלי. אז אוטרזן. או מלטעות הקריש. אלה סרטים שהם מאוד מפורסמים בארץ. אז מה זה ברוסלי? קראתם, מכות, הכל מכות, רציחות. כן, טוב. אז כבר זה מכניס אותך להיות אדם אלים. דבר נוסף, למשל, היה סדרה על הקריש, היה אוכל אנשים, חותך אותם לשתיים, לוקחים ילדים לראות את זה. שבוע לא ישנתי, אני זוכר, אחרי זה הייתי במיטה חולם חלומות בלהות. ומאז ועד היום אני רק רואה את הפרצוף של הקריש, אני מתעלף. טראומה. למה? תור ילד, ראיתי את הקריש פותח ככה ואוכל לבן אדם את הבטן ואת הרגליים וצורכים כולם. מכניסים לילד כאלה דברים. נהיה לו פחד מזה. פחד מנחש, פחד מקריש, כל הדברים האלה שהכניסו לך בילדותך. וזה כמובן משפיע קצת שונה על כל ילד וילד, אבל ודאי שזה עושה נזקים. למשל, אם היו מכניסים לילד קדושה, עירת שמיים, אהבה לצדיקים, כל מיני דברים מסוימים, אז הוא היה גודל בצורה אחרת. פחות אלים, פחות כוחי ועוצם ידי,
יותר בעל אמונה, היו מלמדים את הילדים השגחה, הילדים היו רגועים, היה להם אמונה עיוורת בהשם. זה עולם אחר לגמרי. ילד היה בז לדברים מלוכלכים, לאלימות, לדברים האלה שיש שם בעולם, הוא היה נגעל מזה, הוא לא יכול לעמוד בחברתם אפילו, כי הוא גדל בצורה נכונה. היום שאתה מגדל אותו ומכניס לו כמו סלט, רגע אחד אתה מלמד אותו תורה, אחרי זה אתה לוקח אותו לדודה שהיא באה חצי ערומה, ומדברת בכל מיני שפה של רחוב, ואחר כך אתה לוקח אותו לפה, ואחר כך אתה לוקח אותו לשם, הילד נהיה לו סלט לתוך הראש, הוא מבולבל, הוא רוצה להיות צדיק, אבל הרסת אותו מגיל קטן, אכלת אותו בדברים, הכל מוקלט בנפש. ואם ההורים רבו בבית, אלימות, ביזיונות, כללות, ההשפעה של מה שהוא ספג, ברוב המקרים כמעט תמיד, תגרום לו לנזקים עצומים בחיי הנישואים שלו. איך שהוא מתנהג לאשתו, זה מושפע מאוד מאבא שלו. למשל, יש עדות של עדות המזרח בעיקר, ששם הם באו ממדינות מוסלמיות, ששם התייחסו לנשים כזבל, כמשרתות. כאילו, תנקי ותשתקי, תעשי ותשתקי, אין לך זכויות, את לא יכולה כלום. בקיצור, אישה לא היה לה שום זכויות במדינות האלה. והיהודים שחיו שם, כמובן מושפעים מהגויים, גם בשפה, גם בלבוש, גם באוכל וגם בהתנהגות. ואז מה יוצא? שהיום כבר אנחנו דור שלישי, עדיין זה משפיע על הנכדים שלהם. כי הבן ראה את אבא שלו איך היה רודה באשתו באחד ממדינות ערב, וזה נשאר לו, אז הוא רדה באשתו. והבן שלו שכבר אמריקאי או ישראלי, שנולדו כבר במדינות כביכול מתקדמות, אמריקה, ישראל או אירופה, הוא כבר פחות ראה את זה, אבל עדיין זה משפיע עליו. הוא גם ראה את סבא וגם ראה את אבא. זאת אומרת, ייקח כמה דורות עד שזה ייעלם לגמרי מהסיסטם. כל השלום בית שבאים לי מהסוג הזה של האנשים, תמיד אתה רואה את המנטליות המוסלמית בהתנהגות של הגבר. ממש מדהים. וזה בדרך כלל הסיבה היחידה והעיקרית לכל הצרות שיש לזוג הזה בזה. המנטליות הלא נכונה שלו, מדברים שהוא ספג בילדותו, השפיעו עליו בצורה כזאת שאפילו שהוא רוצה להיות צדיק, הוא פשוט לא יכול להתנהג אחרת. ככה האדם הוא תוצר של הסביבה. תדעו לכם, בפסיכולוגיה הסברתי לכם, ברגע שיודעים להבחן את שורש הבעיה, אפשר לתקן אותה. הבעיה בימינו היום שהמאבחנים הם לא מאבחנים את שורש הבעיה, הם רק מאבחנים את הסימפטומים. סימפטומים. ואז מה זה מאבחנים את הסימפטומים? אחרי שמאבחנים את הסימפטומים, אז נותנים איזה כדור. מה זה פסיכיאטר? הוא נותן לך כדורים. אז הוא רואה שאתה מתנהג בצורה מוזרה, כל פעם שיש לך התקפה, תיקח מהכדורים האלה. הכדורים האלה מרגיעים אותך. כמו שחשש לך כאב ראש, נותנים לך אדוויל או אקמול, זה מבודד את מערכת העצבים שלא תשדר לך כאבים לכמה שעות. ברגע שהכדור הפסיק, חוזר הכאבים. זאת אומרת, לא תקנו את הבעיה. רק כרגע השתיקו את הסימפטום. מצאו תרופה נגד הסימפטום, אבל לא נגד שורש הבעיה. אבל שורש הבעיה הוא קיים. יש משהו ששולח כאב לכיוון הראש או לכיוון הגב, איזה משהו שבור, איזה משהו שלוחץ על משהו, איזה משהו שיש בו עכשיו איזה התעקם, והוא שולח את הכאבים, כי אם לא יטפלו בבעיה, הבעיה רק תלך ותחמיר, אז הקדוש ברוך הוא ברא את האדם שתהיה לו מערכת הגנה. וזה הכאבים האלה, עם כל זה שאנחנו שונאים אותם כל כך, הם מה שמצילים חיים, ומצילים אותך מנכות ומשיתוק. הבנתם? אז הכאבים האלה שיש לך, זאת אומרת, עכשיו יש לך סתימה, $100, מתחיל לכאוב לך השן. למה יש כאבים? כי אם לא יהיה כאבים, לעולם לא תקן את השן. עד שזה כבר יהיה, כל הפנים שלך יתנפחו, ויהיה לך כבר אינפקציה וכו'. אבל כל עוד לא כואב, אתה אוכל. אבל השן רקובה מבפנים, כבר מתפתח ריקבון. לכן הקדוש ברוך הוא עשה שאיך שיש חור, רק חור. עוד לפני שבכלל יש ריקבון בשורש, כלום, כבר רק חור אחד קטן, מיקרוסקופי, כבר יש לך כאבים. אתה שותה משהו קר, כאבים, משהו חם, כאבים. למה זה? שמיד תרוץ לתקן את זה. עכשיו, כשאתה מתקן את זה, מנעת מעצמך $3,000 הפסדים, ואולי גם להפסיד את השן. יצאת ב-$100, ברבע שעה, תיקנת את הבעיה, כן? אותו דבר, איזה חוליה שזזה, איזה סדק ביד, צריכים לקבע אותה. זה השם עשה שיהיה כאבים. אבל מה העניין?
העניין הוא שאנחנו צריכים להבין שכל המערכת הזאת וכל הטיפולים הרפואיים היום, ברובם הם לא מתקנים את שורש הבעיה. הם רק כך שירד החום. למה שירד החום? החום המטרה שלו להצהיר יש בעיה, צריכים לטפל בה. החום גם, הסיבה שקדוש ברוך הוא עשה שהגוף יתחמם כדי לשרוף את החיידקים הרעים. כן, כי זה לשרוף את החיידקים הרעים. זה לא הורג כל כך מהר, זה במקרים מאוד מאוד נדירים הורג רק אם לא מטפלים בבעיה. תזניח את זה הרבה זמן, זה בסוף יגיע למצב שהבן אדם יכול למות. אבל מה הנקודה היא? הנקודה היא שיש לסימפטומים האלה יש סיבות, זה מצהיר, זה צועק, זה אזעקה. Emergency, urgent, help, תטפל בבעיה. כשאתה בא למכונאי ויש לך עכשיו נדלקת לך נורית שהמנוע בלחץ שמן וזה, אז המכונאי הגאון חתך את החוט, הנה אין בעיה, אתה רואה? הלך האור. אחרי שעה כל האוטו עולה באש יחד עם האדם בעצמו, כן? מה רואים מכאן? לא טיפלו בבעיה, טיפלו בסימפטום. צריכים אנחנו לדעת, היהדות מחנכת לאתר את שורש הבעיה ומשם לתקן. לא חפיף מלמעלה. שורש הבעיה. הבנתם? הכל אצלנו ביהדות הוא שורשי ועמוק. גם כשאתה לומד סוגיה בגמרא, ללמוד שטחי, אף פעם לא תגיע לאמת. חייבים ללמוד יסודי, לעומק הכי עמוק שאפשר, עד איפה שהמוח מגיע. לא תמיד המוח שלנו מגיע, אנחנו לא כל אחד רשי או רמב"ם, כן? אבל בכל זאת, שאדם ככל שהוא חופר יותר ומגיע ליסודות, אחר כך זה מתפתח אצלו ברור ויפה. אם הוא לומד רק שטחי כזה חפיף, מה שבארץ תרבות החפיף, 20 שנה הוא יהיה בישיבה, סוגיה אחת הוא לא יודע להסביר נכון. פסק הלכה אחד הוא לא יוכל להוציא. כי אין לו את היסודות. לכן צריכים לדעת, זה דבר חשוב מאוד. אני רוצה רק לסיים בדבר אחד אחרון, שנדע רק שיהיה לנו לסיכום, כי זה השיעור הפתיחה של הסדרה הזאת. לפחות את הבסיס אני רוצה לסיים היום. זה ממש עוד שתי דקות וסיימנו. יש מחלוקת בין הרמב״ם לבין הגר"א על תכלית החיים. שניהם מסכימים שמה שכתוב בתורה זה אמת, ודאי, כתוב בתורה והגית בא מיומם ולילה, חייבים ללמוד תורה כל הזמן, כל היום, כל הלילה, כל דקה פנויה. כמה שיותר, יותר טוב, כל המרבה הרי זה משובח. עכשיו השאלה היא למה השם עשה שנצטרך ללמוד תורה כל יום? זה שורש המחלוקת. לפי שיטת הרמב״ם, הסיבה שצריכים ללמוד תורה כל יום, כדי שנלמד טוב טוב את תרי"ג מצוות. נדע את הסיבות, את הטעמים, איך עושים ככה, ומתי עושים ככה, ובתאריך ככה, וביום ככה, וביום, בלילה, איש, אישה, יהודי, גוי, כל הפרטים שקשורים למצווה. כיוון שנלמד הרבה תורה, אז נדע את כל תרי"ג מצוות. ומה הם התכלית של תרי"ג מצוות? שעל ידי שאתה תלמד תורה, נכון, עכשיו אתה תלמד את התרי"ג מצוות, מה יקרה לך מתוך זה? זה יהפוך אותך לאדם יותר טוב. על ידי שעכשיו אתה מקיים מצווה, כבד את אביך ואת אמך, כן? כבד את אביך ואת אמך, אז אתה מכניע את האגו שלך, את העצבים שלך, את החוסר בושה שיש בך, להורים שלך, כי זה חיוב לחייב אותם. אבא שלך אמר לך לך תעשה ככה, ואמא שלך אמרה תעשה ככה. לא רצית, אתה לא מלמד את עצמך להתגבר על התאוות והרצונות שלך כדי לעשות את רצון השם. מלא, זה הופך אותך לאדם יותר טוב. אתה רואה שהקדוש ברוך הוא לא סובל גאפתנים וכעסנים, אז אתה עובד על הכעס, אתה עובד על... זאת אומרת, מה יוצא מכאן? יש שתי שיטות דרך מהגאון מווילנה ומהרמב״ם. שיטה אחת, תכף אני אסביר לכם מי אומר מה, אבל שיטה אחת אומרת, הסיבה שצריכים ללמוד תורה זה כדי שנדע איך לשמור מצוות, ונדע טוב איך לשמור מצוות, ועל ידי שנשמור מצוות זה יהפוך אותנו לאנשים יותר טובים, כי זה התכלית, תיקון המידות זה כל האדם, ככה גאון מווילנה אמר, תיקון המידות זה כל האדם. שיטה השנייה היא, למה צריכים ללמוד תורה? צריכים ללמוד תורה כי התורה ממיסה את היצר הרע, כמו אנטיביוטיקה. בראתי יצר הרע, בראתי תורת תבלין. התורה מדכה את היצרים הרעים, מחלישה אותם, לפעמים כמעט לגמרי מבטלת אותם, למרות שהם תמיד קיימים, כי אם לא אין לך סיבה לחיות. כל הסיבה שבאת זה תיקון המידות, כן? אז התורה מחלישה את המידות הרעות,
ועל ידי שהתורה מחלישה את המידות הרעות, שזה עניין סגולי, כמו אנטיביוטיקה רוחני, אפילו אם אתה לומד גמרא, לא מוסר, מוסר קל וחומר, אבל אפילו אם אתה לומד גמרות, או סתם פרשת השבוע, או הלכות, שזה לכאורה לא אמור להפוך אותך לאדם יותר טוב. מה, איך תהיה אדם יותר טוב אם תדע שניים אוחזין בטלית? זה אומר כולה שלי, זה אומר כולה שלי. זה יהפוך אותי לאדם יותר טוב? איך בדיוק? אם שני שכנים רבים על אדמה, מי צודק? איך זה יהפוך אותי לאדם יותר טוב? או מצוות יבום, או מצוות חליצה, או כל הדברים. איך זה יהפוך אותי לאדם יותר טוב? אלא עצם שאתה לומד תורה, זה שונה ממתמטיקה, היסטוריה, ספרות וכו'. בתורה יש ברכה מיוחדת, זה אוכל לנשמה, ככה השם עשה את העולם. השם ברת הנשמה, והוא אמר שהאוכל שלה זה תורה. כמה שתלמד יותר תורה, זה יותר ידקה את היצרים, והפוך את היצרים שלך לכמעט בלתי קיימים. נו, ואז מה? עכשיו שהיצרים שלך הם ממש כאילו אפס כמעט, יהיה לך עכשיו אפשרות לשמור מצוות. בגלל שהחלשת את היצר הרע, עכשיו אתה יכול לשמור שבת, עכשיו אתה יכול לתת הרבה צדקה, עכשיו אתה יכול להיות יותר צנוע, עכשיו אתה יכול לשמור על העיניים. זאת אומרת, שיטה אחת אומרת, שתיקון המידות זה כדי לשמור מצוות. שזה התכלית. למה? ככה השם רצה. מי אומר את זה? הרמב״ם. בשביל הרמב״ם, הסיבה שבאנו לעולם זה שמירת המצוות. ואי אפשר לשמור מצוות בלי לתקן את המידות. ואי אפשר לתקן את המידות בלי ללמוד תורה. לימוד תורה יגרום לתיקון המידות, שיגרום לשמירת המצוות. זה רמב״ם. גאון מווילנה, לימוד התורה יגרום לשמירת המצוות, כי נדע הרבה תורה, ועכשיו שנשמור את המצוות, זה ישנה אותנו לאנשים יותר טובים. זאת אומרת, הסדר, שניהם מתחילים בלימוד תורה. אבל הרמב״ם זה לימוד תורה, תיקון המידות, שמירת המצוות. והגאון מווילנה, לימוד התורה, שמירת המצוות, כדי לתקן את המידות. זאת אומרת, לגאון מווילנה, סיבה שבאת לעולם, זה אך ורק תקן את המידות. נולדת גאוותן, אם מת את הגאוותן, לא עשית את התיקון. אם מת את הכעסן, כמו שבאת, לא עשית את התיקון. כל מה שהשם נתן תורה ומצוות זה על מנת שתתקן את המידות, כי בשביל זה נבראת, באת לעולם. לפי הרמב״ם, כל הסיבה שבאת לעולם זה לשמור מצוות. זה סוד, לעולם לא נבין, לא יודעים דעת עליון. אם הרמב״ם אומר בעצמו, אילו ידעתיו הייתיו. אם אני הייתי יודע את הקדוש ברוך הוא את כל הסודות שלו ולמה הוא עושה דברים ולמה הוא ברא את האדם ולמה הוא ברא את העולם ולמה יש כזה דבר שכר ועונש וגן עדן וגיהנום וגלגולים, כל הדברים האלה, אם הייתי יודע את הכל, אני הייתי הוא. אלא אומר לך הרמב״ם, הסיבה היא שמירת המצוות, כמו שכתוב בכמה פסוקים, למען תשמרו וכו'. תשמעו טוב, רק מה? אי אפשר לשמור את המצוות בלי א', קודם כל ללמוד את כל התורה טוב טוב. צריך ללמוד, לא? איך תדע איזה מצוות לשמור אם לא תלמד? צריך ללמוד הרבה תורה, גמרא, הלכה, פסקי הלכה, שאלות ותשובות, כדי לדעת הלכות. אז ממילא אתה חייב ללמוד תורה. עכשיו שתלמד תורה, מה יקרה לך? זה יגרום לך לתקן את המידות, ועל ידי שתתקן את המידות, תוכל לשמור מצוות. זאת אומרת, אם לא תתקן את המידות, לא תוכל לשמור מצוות כמו שהשם רוצה. יהיה לך פגם. זאת אומרת, לפי שניהם חייבים תקן את המידות. אבל מה התכלית האולטימטיבית? לפי הרמב״ם זה שמירת המצוות. זה יחשב הצלחה, אם שמרת הכל כמו שצריך או לא. לפי הגאון מווילנה, הגול האולטימטיבי, התכלית האולטימטיבית, זה דווקא תיקון המידות. אבל בעצם יוצא שלפי שניהם, יש לך בדיוק את אותו חיוב. אתה חייב ללמוד תורה לפי שניהם? כן. אתה חייב לתקן את המידות לפי שניהם? כן. לא, אבל לא. כן, חייב. חייב, אם אתה לא תשמע, לא, אם אתה לא תשמע, תקן את המידות, לא תוכל להגיע לתכלית. זה שלב ביניים. זה גם חלק מהתכלית. זה נצרך, זה הכנה לתכלית. בלי לתקן את המידות, לא תוכל לשמור מצוות. לא תוכל לתת צדקה. אם לא תתקן את הקמצנות שבך, תוכל לתת צדקות? אם הוא כבר כזה מהטבע שלו, אז לא צריך פה לתקן את זה. נכון, נכון, אבל העובדה שכל אדם בא עם נגעים לעולם, אין אדם בא מושלם. אדם שהוא מושלם, הוא לא בא לעולם. רואים את זה. כל מי שבא לעולם, יש לו לפחות בעיה אחת.
או זה ממון, או זה כעס, או זה גאווה, או זה נשים, או זה כל מיני דברים כאלה, כן? כל אדם יש לו איזה משהו ש... אתה ראית פעם אדם מושלם? אפילו אני ראיתי המון אנשים טובי לב, זהב טהור, אבל יש להם גם מידת עצלות. עצלן. אפשר קיים מצפור, גם בלי המידות האלה, בתיקון מידות, אפשר קיים מצפור. לא נכון, אי אפשר. אפשר חלק מהמצוות אמנם לקיים, אבל לא הכל. למשל, אתן לך דוגמה, אדם שהוא קמצן מאוד, בוכה כל היום על כסף. רגע, רגע, קמצן מאוד. קשה לו לשמור שבת. הוא צריך לסגור את החנות, הוא מפסיד המון כסף, כל הבגדים עולה כסף, האוכל של שבת, להביא אורחים עולה כסף. קשה לו מאוד לשמור שבת. למה? עובדה, אני רואה את זה. אני רואה שאני לפעמים מכיר אנשים שהם עושים את החשבון לסגור את החנות בגלל הכסף, הם לא שומרים שבת. חד וחלק. רק בגלל הכסף. אם לא היה להם עסק, אם נגיד לא היה להם עבודה בשבת, הם היו שומרים. זה אמונה, זה לא קמצנות. קמצנות, זה שילוב. עוד פעם, אמונה היא מתגברת על הקמצנות, אבל אמונה זה עוד פעם, זה חלק מתיקון המידות. ברגע שאתה לומד הרבה תורה על אמונה, זה עוזר לך לתקן את מידת הקמצנות. כי מה אני קמצן? במילא הכל מת השם. נהנה ממה שהשם נתן. אם לא תלמד תורה, לא יהיה לך אמונה, לעולם. ואם לא יהיה לך אמונה, לעולם לא תתגבר על הקמצנות. ואם לא תתגבר על הקמצנות, לעולם לא תיתן צדקה. ויהיה קשה לך לשמור שבת, ויהיה לך קשה להיות בעל טוב, ולא תהיה אבא טוב, ולא תסחור מלמדים לילדים שלך. כל התורה שלך תיפגע. זאת אומרת, שים לב, זה הבא תליה, זה תלוי בזה וזה תלוי בזה. שניהם מצריכים ללמוד תורה, אין לך ברירה, זה כתוב בתורה, אתה חייב ללמוד כל הזמן. שניהם מצריכים את תיקון המידות, חייבים את זה. ושניהם מצריכים את שמירת המצוות. רק שההבדל היחיד, שהוא בעצם יוצא שזה הבדל מזערי, כי אין לו נפקמין על ההלכה. מבחינת ההלכה אתה מחויב בכל השלוש. גם לפי הגר"א, גם לפי הרמב״ם וגם לפי כולם. רק כל ההבדל הוא שפה בעצם תיקון המידות זה על מנת שתשמור מצוות, זה שיטת הרמב״ם, זה התכלית הסופית, ואם הגעת לזה אז הצלחת בחיים, אבל אתה לא יכול היית להגיע לשם, אלא אם כן תיקנת את כל המידות הרעות שלך, כן? ולפי הגאון מווילנה, עכשיו אתה לומד תורה כדי שתוכל לשמור מצוות. רגע, כי התורה היא ממיסת העצר הרע, ואז יהיה לך כוח לשמור מצוות, ואז שתתחיל להתאמן במצוות, המצוות יהפכו אותך לאדם יותר טוב. האמת, שניהם צודקים. גם תיקון המידות גורם לך לשמור מצוות יותר טוב, וגם שמירת המצוות הופכת אותך לאדם יותר טוב. שימו לב, שניהם צודקים. זה מאוד מעניין, זה מחלוקת מאוד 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 מתוחכמת. כי אי אפשר להגיד שרק אחד צודק. הרמב״ם צודק שבלי לתקן את המידות, קשה להיות שומר מצוות בצורה מושלמת. חייבים לתקן את המידות, מה? תראו גאוותנים. גאוותנים יכולים לבקש מחילה ממישהו ביום כיפור? בחיים לא. גאוותן מוכן שכל עם ישראל יישרף בשביל הכבוד שלו. גאוותן ילך לרוץ להציל מישהו שהוא שונא, שהוא עני, שהוא מתואב בעיניו, שימות יותר טוב, ככה הוא חושב. מה אני אלך להתלכלך בשבילו? המידות הרעות, אין מציאות שאתה תוכל לשמור מצוות, אין. לא תוכל אף מצווה לשמור כמו שצריך. לא תוכל לכבד הורים, לא תוכל להיות נאמן, לא בביזנס, לא תוכל להיות ישר, לא תוכל להיות מכיר טובה. כל המצוות של התורה לא תוכל לקיים אותן. לא תוכל לכבד את הגר, כי אתה גזען, כי יש לך, אתה חושב שאתה איזה מלאך של העולם. איך עכשיו הגר הזה, מה, אני צריך לכבד אותו? מי הוא בכלל? בא לי עכשיו מאיזה, מעולם השלישי, פתאום אני צריך לכבד אותו כאילו איזה, איזה רב או מה? מה זה, לאהוב את הגר? הכל זה עניין של ענווה, של מידות. זאת אומרת, יוצא ששניהם צודקים. לפי הרמב״ם, לא היה מציאות כזאת שתוכל לשמור את המצוות בשלמות לפני שתתקן את המידות, ואי אפשר לתקן את המידות בלי ללמוד תורה. אי אפשר. ולפי הגאון מווילנה, אי אפשר לתקן את המידות בלי שתלמד תורה שיוליך אותך ללימוד ושמירת המצוות, שיוליך אותך לתיקון המידות. שניהם צודקים. ולכן, גם זה נכון, גם זה נכון, ושניהם להלכה גם. חייבים גם את זה וגם את זה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.